Continue with the Amidah, page 3 in Siddur Sim Shalom, page 291 in Leiv Shalem, private prayer and reflection. We turn forward and continue with Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, זה בראשית שעשה. אנחנו קודם חייבים מודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נמצא שמיים. כי המלכות שלך ילמד למלוך בך בוקר ובתורתך אדוני מלך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. You may be seated as we turn to page 14 in Siddur Sim Shalom, back all the way to page 10 in Siddur Leiv Shalem, and continue with Yedid Nefesh. ידיד נפש, ברחמן, משוח עבדה, חבר רצונה, ירוץ עבדה כמו אייל, ישתחווה מול חדרך, ירב לו
ידידותך מנופץ ובכל טעם, אדוני זיו העולם, נפשי חולת אהבתך, אנא אל נא לפנה לך, בהרות לך נועם זיווך, אז תתחזק ותתרפא, והייתה לך שפעת עולם. ותקהמו רחמך וחוסנה לבן אוהבך, כי זה כמה נכסוף לראות בתפארת עוזך, אנא אלי מחמד ליבי ושנה ואל תתעלם, יגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילך ונשמחה בך, מהר אחוף כי במועד, וכונני כימי עולם. ירה לי לה לה לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, yara la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la. ונרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל הגדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ, ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests, too, are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come, then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai, who formed us. 40 שנה חוץ בדור אומר, עם טועה לבבם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. בפרפוגים כבודו בכל העמים. כי גדול לעמון, כי כל אלוהים שמיים אבל משמעות עמים אבל
ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו. אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ. ישפוט עבר בצדק ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Light is sown for the righteous, and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנורא, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרוע לצדיק ולשי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו. ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר. הריעו לבני המלך אדוני. ירם הים ומלוא, תבל ויושבי ואי נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ. ישפוט אבל בצדק ועמים במישרים. לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא היית להם, ונוקם ללילותם.
רוממות אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue on page 20 in Siddur Sim Shalom, 21 in Lev Shalem. משמאל לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדר הקודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על המים, על המים, על מים רבים, על מים, על המים, על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל, לבנון וסיריון כמו בן רעמים, כמו בן רעמים, כל אדוני קוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובככלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו ושלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתפילה. אחד דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו בנלכה, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאי מתוך אפיך, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שדברי, כי באדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא
ולא תקל ממה תשתוכחי ומה תהמי בך. בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אצילה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יעשיס עלייך אלוהיך כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרקסי ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. בואי בשלום תרד בלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. You may be seated as we continue with Mizmor Shir Liyom HaShabbat. מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות עלי עשור ועלי נבל עלי היגיון וכינור. מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון. ושימחתני אדוני בפועלך במעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. צדיק אתה מה יפרח כרס בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסבב דשנים ורעננים יהיו לך גיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת אדוני מלך גאות לבש אדוני עושית זר
אף תיכון תבל בתימות, נכון כי שכה מאז מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולם, יישאו נערות דוחיים, מקולות מים רבים. אדירים משברי ים, אדיר במרום, אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולם, יישאו נערות דוחיים, מקולות מים רבים. אדירים משברי ים, אדיר במרום, אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Chaverim will pause for a moment to reflect a little bit on a passage from this week's parasha. Moshe commands the Israelites to internalize the words of this song and repeat it from year to year, from generation to generation. And as part of the song is admonishment. At one point in the Shirah, he says, Yizbechu lashedim lo Eloha, Elohim lo yeda'um, chadashim mikarov ba'u lo sha'arum avotechem. That there will come a time when the Israelites will worship and offer sacrifices to spirits and not to God, new deities that they had not known before, deities that had suddenly arrived in the midst of the people, not something that had been transmitted and handed down from their ancestors. And an intriguing spin on the verse is given by the Khatam Sofer, writing in the latter part of the 19th century, just entering the 20th century, and he is, like many, suddenly struggling very markedly with the impact of modernity. Understand and appreciate that modernity arrives at different moments in the Jewish world. In Germany and in France, the tide of modernity and its impact on the Jewish community begins in the late 1700s and gives rise to Mendelssohn and Hirsch and the ongoing debate between them as to how to find a balance between the new reality in which Jews live and the ancient traditions which have preserved them for centuries. But the arrival of modernity into Eastern Europe arrives really much, much later, really not till solidly into the middle of the 1800s, and in places even later than that. But it hit with no less a powerful impact. And so the Khatam Sofer, in reading this verse, applies it to the reality of his own time and experience. And he talks about how that generationally there's always a certain amount of difference. That the older generation is always more fixed, more set, more rigid in its attitudes, in its opinions, in its beliefs, whereas the next generation always is seeking a certain amount of change and innovation. And
the challenge he sees is, as he reads the verse, how do you balance between natural progression, evolution, and change within Judaism, something that is authentic and part of the continuum of Jewish practice and Jewish observance, and what represents the importation of something that is ultimately and completely foreign? Uh, if you're expecting a brilliant answer to that question, the Chatam Sofer doesn't have one, and I figure if he doesn't have one, then I don't have to either. But I think what is essential is to struggle with the question, because the answer is going to change from generation to generation, from community to community. But the question, anytime we change, anytime we innovate, anytime we evolve new customs, new practices, that we should always not just look at it as progress, but whether in fact it is an authentic continuation of what came before. What we are doing right now may in fact be a great example of this question. After all, pre-pandemic, did anybody envision Zoom Minion? The answer is no. Right? There are definitely places where people were live streaming and people could watch as spectators. But the idea of creating a sense of community by having people gather on a screen in little boxes was not an idea. And the question becomes, how do we make this new innovation, this new transformation, be an authentic version of the creation of community, both in the short term as we continue to navigate the challenges of life and religious life in the midst of a pandemic, and perhaps even more so, what will it mean when the pandemic is finally completely in the rearview mirror and the necessity will come into question of how do we make this, can we make this a viable form of communal gathering? So a question to ponder in the days and months ahead. Okay. Now I'm going to ask the Chazan to please lead us in Shalom Aleichem, and with that bring our service to an end. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Barchuni leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzeitchem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom Vorach. Good Shabbos, everyone. Shabbos, everybody. Good Shabbos. Shalom. And bye.